הולך להיות חם ואנחנו הולכים ליהנות מכל רגע. לא יכול להוריד ממך את העיניים מעינייך הנראות כתגליות. לא יכול להוריד ממך את העיניים משפתייך המפיקות מרגליות. באמת אחרי בוא, תסביר למצלמה איפה אנחנו נמצאים, עינות. עברנו פשפש לעין פחם. רגע, אז אנחנו צריכים גם להוכיח שעברנו פשפש. כי יכול להיות שזה עין פחם. לא, זה פתח. עינות פקם. פקם זה אני. ואנחנו עומדים להיכנס פה להרפתקה בתוך שתילי הפטל. כן, זה צריך להיזהר. הרבה שנים אפילו מהבוקר עוד לפני שתרחצי פנים וביושבך ממלמלת למראה משתנה כל שנייה כל תנועה. לא יכול להוריד ממך את העיניים. זה מה שנקרא nature made. זה באפלות של עילית. לא יכול להוריד ממך את העיניים. רק יותר ויותר מתהפנת וכשכבר נדמה לי שאני עולה על השביל שאלי גנך הסודי אותי יוביל. דווקא אז את מכה אותי בסנוורים בקסמי הפשטות של הדברים. אנחנו על שביל הגולן, עשינו קצת ברבורים בדרך, אבל מצאנו את עצמנו באיזה מין מעיין בעינות פחם, ואז היינו צריכים לעבור מכשול מים שהיה נראה ממש כמו וייטנאם, ועכשיו אני הולך עם נעליים ספוגות, ואני קצת עיכבתי פה את כולם. מילימטרים, M50, ולעלות איתו לרמת הגולן. הגדוד התבסס על צוערי קורס הקצינים. ארגוני נשים מתנפלים עליי בתוכך שאני עוזב עלייך את כל עול הבית והמשפחה. מה שנכון, אבל מה אעשה? אין לי פנאי, לא אין לי פנאי. טוב, אנחנו כאן הולכים לכיוון חרבת פרג', זה שם איפה שהאנטנה, לא יודע אם רואים טוב, אבל מה שמעניין אותי זה שפאקן אין פה רוח בכלל, ואני שואל את עצמי מה מסובב את השבשבות האלה, בלי רוח. לא יכול להוריד ממך את עיניי וכשאת תופסת מרחק את לא כאן בכלל, אז אני כמו חתן המרחב מהציור של מרק שאגאל. זה לך עוד כל מקום בוא תלכי תדרכי תעמדי ופתאום תחייכי. לא יכול
את העיניים. יפתי, יפתי, יפתי. פשוט מושלם, והיה ממש כיף. ותובנה? שמחר יהיה טוב באותה מידה כמו היום? לא, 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 לא אוריד ממך את העיניים. יפתי, יפתי, יפתי. בוא נראה. חני, מה, יש תובנות תובנות? ליום שישי בבוקר? לא, אני עוד לא התעוררתי. טוב, זו תובנה כשלעצמה, כן. כן, עוד מעט נלך. גבי? עכשיו שעה 6:50. לדבר איתך ב8:30? לא, אני מפסיד את השיעור יוגה של יום שישי בבוקר, אבל לא נורא. אני פחדתי פה משמאל. לירן, יש תובנות של יום שישי בוקר? אני מתניעה. מתניעה לאט לאט. אחרי הקפה שלך זה עוד יותר עוזר. וואו, אנחנו עברנו פה? כאילו, אני לא... כן, לא הייתי בעמוד. לא, אני... מישהו מכם היה בראשון אי פעם? מצאנו מים. לא יכול להוריד ממך את העיניים. כנראה שהיום לא נתייבש. עינייך הנראות כתגליות. לא יכול להוריד ממך את העיניים. משפתייך המפיקות מרגליות. באמת אחרי כל כך הרבה שנים, אפילו מהבוקר עוד לפני שתרחצי פנים, וביושבך ממלמלת למראה, משתנה כל שנייה, כל תנועה. לא יכול להוריד ממך את העיניים, רק יותר ויותר מתמגנת. לא יכול להוריד ממך את העיניים, רק יותר ויותר מתהפנת. וכשכבר נדמה לי שאני עולה על השביל שאלי גנך הסודי אותי יוביל, דווקא אז את מכה אותי בסנוורים, בקסמי הפשטות של הדברים. הגענו משמורת נחל מיצר, עלייה של חצי שעה בשיא של החום. לא, האמת היא שעוד לא השיא של החום, השעה רק 9. ארגוני נשים מתנפלים עליי בתוכך, שאני עוזב עלייך את כל עול הבית והמשפחה. מה שנכון, אבל מה אעשה? אין לי פנאי, לא אין לי פנאי, לא יכול להוריד ממך את עיניי. וכשאת תופסת מרחק את לא כאן בכלל, אז אני אנחנו בגן עדן. רואים עליי? רואים את הראש שאני בא למעדן. בוא תלכי, תדרכי, תעמדי ופתאום תחייכי. לא יכול להוריד ממך
יפתי, יפתי, יפתי. לא, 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 לא אוריד ממך את העיניים. טוב. מה? יפתי, יש איזשהו תובנה לקראת הערב? יפתי. מה? הולך להיות חם.